רגלנד עכשיו. הנה הולכים לזק בתוך הצבע, עד שצ'שווילי עושה עליו את התנועה, משתמש בכתפיים. לא היה רחוק מאנדואן, אבל הולך לשתי זריקות מן הקו. ימין עמידי, צ'אצ'ה על הריבאונד, מחטיא פעם ראשונה, מתקפל פעם שנייה, ובצד השני גריי, כל הדרך אל הסל, מניח בקלות. רגלנד. זק רוצה, מקבל. סוף שעון, איזה הוקשט. וואו. סטטיסטיקה הולכת לטובת האדומים עכשיו, ויש לה כבר ריבאונד אחד יותר, ואיבוד כדור פחות. ג'ונסון, עם הפאול. ועל זריקת הכדור הזאת, בכל זאת עובר אותו, ומרים את הג'אמפ שוט. קצר ועני. בצד השני, רגלנד ממהר, איזה כדור לזק. ומגיע לואיס, שאומר, לקחתי רק כדור. שוב אנחנו אבל בענייני שלשות, נזכיר, חולון 5-7 ברבע הראשון. פניני, נדחף על הגב, הולך על הקו. 5 הפרש, רגלנד עכשיו מצליח להעביר את הכדור הזה, גריי אולי עכשיו, סוף סוף. סוף סוף, סיב גריי. הקהל של חולון מתעורר עכשיו, גם החבר'ה על הפרקט מרגישים שהם צריכים את זה. הם גם צריכים שלשה מפורדיון מהפינה, זה נכנס. פסק הזמן עכשיו של ברק פלג יורד לו הפרש לנקודה. חייב לזרוק, חייב לזרוק, תולי. עוד מקרה פניני חוטף. איזו יציאה מפסק הזמן של חולון. בטח אם הכדור הזה ייכנס, נכנס! הכדור הזה נע יפה ומתוך המשולש, אבל אין נקודות, יש ג'ונסון. יואו! מעל ארבעה אדומים. פניני לשלוש! שם אותה גיא פניני! הפועל חולון, זה ה-DNA! כל שנייה שעוברת מקרבת את חולון לניצחון ולשמירה על הבית. פניני, שלשה, סל בעבירה! אז גיא פניני שהיה בחצי הראשון!